את התוכנית היום אנחנו פותחים עם הבעיה הכי מדוברת בשנים האחרונות בקרב הורים וילדים, קשב וריכוז. יותר ויותר ילדים מאובחנים עם הפרעות בקשב, ולפעמים יש תחושה שהתרופות נשפחות כמו מים. האם יש סיבה שהילדים שלנו לא מרוכזים, או שאולי קיים אבחון יתר? האם אכן יש תרופת פלא, או שאנחנו מסממים את הילדים שלנו? כדי להרחיב בעניין, נאמר שלום לדוקטור ארז מילר, פסיכולוג חינוכי מומחה מהמכללה האקדמית אחווה. היי, דוקטור דבר. מילר. איך בעצם מתבטאת הפרעת קשב אצל ילדים? תלוי כמובן בגיל, אצל ילדים צעירים יותר, נראה הרבה פעמים תנועתיות יתר, מעבר מהיר מדבר לדבר, קושי להתרכז במשחק לאורך זמן או לשבת במפגש בגן, אצל ילד בבית הספר, הרבה פעמים יהיה לו קשה לשבת לאורך זמן בשיעור, לעשות שיעורי בית אחרי הצהריים, לאסוף את עצמו למטלה שהיא פחות מעניינת. זה לא משהו שהוא אישיותי? לא. איך מבדילים בין קווי אישיות לבין בעיית הפרעה בקשב וריכוז? זה באמת מורכב, כי לפעמים מזג קשה של ילד, כשיש הסתגלות של ילד, יכולים להיתפס כהפרעת קשב וריכוז, ולכן אבחון מקיף ומדויק, מאוד מאוד משמעותי. משרד הבריאות יצא ב-2010 עם הנחיות מאוד ברורות מה אמור להיכלל בתוך אבחון. כזה למרבה הצער, לא תמיד... עוקבים, כל עוקבים, עוקבים אחרי ההנחיות. כל הרופאים וכל הפסיכולוגים עוקבים. עוקבים, אבל יש בהחלט שינוי ושיפור בשנים האחרונות של באמת בחינת... כל המקרים וכל ההתנהגויות, לעומת שלילת אפשרויות אחרות שיכולות להסביר את התופעה. קושי רגשי, למשל, או, או, או רגישות חושית יכולה גם כן להיראות כמו הפרעת קשב וריכוז, אבל היא משהו אחר לחלוטין, והטיפול בה צריך להיות שונה. אז רק לדייק, מה עם המרכיבים הקריטיים באבחון של הפרעה בקשב וריכוז? קודם כל, לקחת היסטוריה, רקע של ילד, מבחינת, uh, מההריון ועד דרך הלידה, uh, כולל רקע משפחתי-גנטי. לראות אם יש מישהו במשפחה שהייתה לו הפרעת... יש אלמנטים בקוז... גנטיים בהפרעה ללא הזו. ללא ספק. דברים נוספים, אנחנו רוצים לראות אם היה היריון בסיכון, לידה בסיכון, פגעות או בעיות אחרות. בהמשך אנחנו רוצים לראות אם איך הבן אדם מתפתח, האם היו סימנים מוקדמים לקשיים כאלה או אחרים. כלים נוספים זה לבדוק מספר מקורות, מורים, הורים, לפעמים גם המתבגר עצמו, אם מדובר בנער מעל גיל 11. מה הם מספרים ומה הם מדווחים לאורך זמן על התפקוד של הילד. וכמובן, כלים אובייקטיביים, כמו uh, ממבחנים ממוחשבים, מוקסו, ארסי ואחרים, והטובה הידועה, ודרך uh, מבחנים של uh, קשב וריכוז, שזה דף uh, ועט, uh, או דף עיפרון. מבחן הטובה שהזכרת, דוק, הוא uh, מבחן שבודק בעצם את התגובה לטיפול. הוא בודק קודם כל את התגובה לגירוי משעמם, ואת היכולת שלך לשים לב לאורך זמן. מבחנים אחרים, כמו המוקסו, שהוא חדש יותר, בודק גם את היכולת להתמקד כאשר יש מסיכים, גם שמיעתיים וגם חזותיים, ומאפשר לנו אינדיקציה טובה יותר. אתה יכול כמובן לבדוק את זה עם ובלי טיפול תרופתי, ולראות אם יש שיפור מאוד מאוד משמעותי. יש שם מרווח טעות מסוים. כלומר, אי אפשר רק להסתמך על מבחן אחד ולקבל את התשובה ואת ההבחנה באותו רגע, אלא לכן צריך איש מקצוע מומחה בתחומו, כדי לראות את מכלול הדברים ולשקול גם... תפקוד נקודתי לעומת מה קורה עם הילד בחוץ, בבית ספר, בבית וכן הלאה וכן הלאה. מה באמת עושים ברגע שמאבחנים ילד שיש לו הפרעת קשב? משמעותית. הרבה פעמים הנטייה גם של בתי הספר בדרך כלל היא לשלוח לנוירולוג או לרופא פסיכיאטר או לרופא התפתחותי ושהילד יקבל טיפול תרופתי. טיפול תרופתי הכוונה לריטלין ודומיו, כן. העניין הוא ש... הרבה פעמים מסתפקים רק בטיפול הזה, וזה חלק מהבעיה. התרופה היא תרופה מאוד יעילה. נמצאה בהמון מחקרים כתרופה שמסייעת אה, לשיפור תפקודי קשב וריכוז ולהורדת האימפולסיביות, ולפעמים גם מורידה רמה מסוימת של, של תנועתיות יתר, אותה היפרקטיביות שאנחנו רואים אצל הרבה מאוד ילדים. איך זה עובד, דרך אגב? אה, זה מעכב קליטה של דופמין חזרה ב... אה, אה, במוח. במוח, בקצות, החו... בקצות העצבים וכן הלאה וכן הלאה. אבל uh, יש גם תרופות שונות שעובדות בדרך אחרת, אבל הנקודה היא שזה אכן משפר את התפקוד. יחד עם זאת, ישנו כמה בעיות. ברגע שהתרופה, ההשפעה שלה פגה, באותו רגע חזרנו לנקודת ההתחלה. זה טוב, ש... לא? טוב ולא טוב. אם הילד uh, צריך לשבת אחר הצהריים על שיעורים, או אם הילד צריך להתכונן למבחן, אז ניתן לו עוד ריטלין ועוד ריטלין. צריך לקחת בחשבון שלתרופות האלה יש גם תופעות לוואי. לא מדובר בממתק ולא מדובר בסוכריה, שגם להם יש תופעות לוואי אבל אחרות. אלא יש להם תופעות לוואי אצל חלק קלות ואצל חלק מאוד חשובות. מה משמעותיות? למשל? למשל, השכיח זה כאבי בטן וכאבי ראש. אנחנו גם מגלים בשנים האחרונות, וזה מחקר שעמיתי דוקטור עמוס פלשמן ואנוכי עשינו, השפעה גם על התחושת העצמית, תחושת האותנטיות. אני מרגיש שזה לא אני, ואת שומעת? זומבי? ילדים אומרים זומבי, שהם זומבי. רובוט. אני מרגיש מנותק, אני מרגיש עצוב, אני מרגיש מכונס, אני מרגיש סגור מהספונטניות וה והמגניבות. אז במעט הזמן שנותר לנו, מה האלטרנטיבות לטיפול הפרמקולוגי? אני חושב שצריכות להיות השלמות לו. קודם כל, צריך באמת לראות אם חייבים לקחת את זה כל יום, או רק נגיד לקראת מבחנים. ב', לתת כלים חברתיים, תקשורתיים, כלים לימודיים. יכולת לעבוד לבד. אתה מתכוון טריקים כאלה? כשאתה מאבד למידה. ריכוז? אסטרטגיות למידה. וכנ"ל מודעות למה קורה לי כשאני מאבד קשב. זה לא יכול להיות תלוי רק בתרופה. הרעיון לפתח את המודעות של האדם עצמו, ואז מה אני יכול לעשות? אני יכול לצאת להליכה, אני יכול לצאת הפסקה קצרה, אני יכול לעסוק במשהו כדי להמשיך לשמר, אני יכול לעבור למטלה אחרת, אם זה תלוי בי, או שאני יכול לבקש רשות לצאת לכמה דקות, או לצאת לפעילות גופנית שיכולה להגביר את הקשב שלי. זאת אומרת, זה לא יכול לקום ו לא הכל על הריטלין, דוקטור ארז okay. מילר, תודה רבה לך. תודה רבה. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר